שלום, דוקטור דרימר פרו אולטימטיבית. אז כשאתם בסטרס, כשאתם בלחץ, בחרדה ובדיכאון, מה כולם אומרים לכם? תתאמנו, תרוצו, תלכו, תרימו משקולות, תשחו, צאו לטבע. וזה לא בכדי. כשאנחנו מתאמנים, הולכים, רצים, מרימים משקולות, נמצאים בטבע, הגוף שלנו משחרר אנדורפינים, הורמונים שהם פי 20 אלף יותר חזקים מ... הרואין. ונותן לנו יכולת להירגע ברמות עמוקות, להפיג לנו כאב. אימון גופני מעלה את הרמה החיסונית שלנו. אימון גופני מביא אותנו לשמחה. אימון גופני משנה את המערך ההורמונלי שלנו ומשנה את גלי המוח שלנו. וביחד שניהם משתנים ומביאים אותנו לחוסן נפשי, רגשי, מנטלי, ומצד שני חיסוני גופני. אימון גופני פעם ביומיים, או כל יום מעט, תורם לנו יותר מכל תרופה כמעט עלי אדמות. וכשאנחנו מחברים את זה לתזונה נכונה, אנחנו ממש בעננים. לא בכדי, כל אחד צריך להתאים לו את האימון הגופני שלו. ולכל אחד יהיו יתרונות דרך סוג של אימון גופני שמתאים לו, לא לכולם מתאים הכל אותו דבר. אז או שיכוונו אתכם לאיזה אימון גופני מתאים לכם, או שאתם תכוונו את עצמכם, לפחות אחת ליומיים, לפחות לבין 30 דקות ל-50 דקות, לפחות. יש לזה תרומה הורמונלית אדירה, אנדורפינים, דופמין, בטווח היותר רחוק סרטונין. כל הדברים האלה תורמים למערכת הנפשית שלנו, למערכת החיסונית שלנו, למערכת הגופנית שלנו ולקיום שלנו בכלל. אתם תיראו יותר טוב, אתם תשמעו יותר טוב, המשקל שלכם יהיה יותר תקין, אתם תהיו הרבה יותר בריאים, יותר שמחים, וזה נפלא. תודה שצפיתם.